כאשר יש מצב בתוך המשפחה שאחד ההורים הוא מאוד בדין ובתוכחה, התפקיד של ההורה השני לרקח את זה. פירוש הדבר זה להסביר במתינות שכמו שיש תוכחה, יש גם הרצון הטוב של האדם, התשובה שאדם עושה, כל מעשה טוב שאדם עושה, בוודאי מאוד מאוד פועל האדם. בגמרא כתוב שהיה יהודי בשם מיכה, הוא היה מיוצאי מצרים, והוא לקח איתו פסל של עבודה זרה לכל אורך הדרך. והגמרא שואלת, מדוע שמיכה כל כך הרבה עסק בעבודה זרה, מדוע מיכה לא נענש והוא לא נמנע בין אלה שאין להם חלק לעולם הבא? אומרת הגמרא, מכיוון שהוא עסק בהכנסת אורחים. זאת אומרת, הפעולה של הכנסת אורחים היא ביטלה מעליו כמה וכמה דינים וגזרות, ולא יהיה כתוב עליו שהוא לא בן עולם הבא, למרות שהוא היה מגדולי עובדי העבודה זרה. אנחנו מכאן לומדים שכל פעולה טובה שאדם עושה פועלת הרבה לטובת האדם. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.